בסימנה טבה אנחנו מתחילים חמישה חומשי תורה, והשבת הקרובה בעזרת השם אחר שמחת תורה אנחנו נקרא בפרשת בראשית, מתחילים את החומש, מתחילים את ספר הישר, כמו שכתוב בגמרא בעבודה זרה בדף חפי עמוד א', והנה עכשיו הכל מתחיל מחדש, הלימוד מחדש, רש"י מחדש, רמב"ן על התורה, אדם יוסיף לו כל שנה מפרש חדש ופירוש חדש לשבת וללמוד את הכל בחשק גדול. אז נראה בעזרת השם את הפסוקים הראשונים. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום ורוח אלוהים מרחפת על פני המים ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור וירא אלוהים את האור כי טוב ויבדל אלוהים בין האור ובין החושך ויקרא אלוהים לאור יום ולחושך קרא לילה ויערב ויבוקר יום אחד. אז הנה יש לנו כאן עכשיו את כל סדר מעשה הבריאה. אמנם יש לנו כאן פסקאות של כל פרשה ופרשה, עד איפה עולה הכהן, עד איפה עולה הלוי, עד איפה עולה השלישי וכן על זה הדרך, אבל צריך לדעת שיש לנו מנהגים גם, והרבה ממנהגי בני ספרד ובתוכם בני בבל ועוד עדות שנוהגים שהכהן עולה עד וערב ויבוקר יום אחד, והלוי עולה עד וערב ויבוקר יום שני, והשלישי עולה עד יום השלישי, ככה לפי סדר הבריאה. אחר כך המשלים עולה עד הסוף, קורא לו את הכל, את כל הפרשה בבת אחת. אז תדעו שאם אתם באים לבתי כנסיות מסוימים ורואים כך, תדעו שיש להם בית אב למנהג הזה, וזה מנהג קדמון מאוד, מאות בשנים המנהג הזה. וככה גם היה כאן בבית המדרש של הגאון הרב חכם צדקה חוצן עליו השלום, ואחריו היה הגאון חכם יעקב מוספי ועוד, כולם ככה נהגו שהיו קוראים בדיוק ככה את הפסקאות, אחד עד וערב ובוקר יום אחד, השני עד וערב ובוקר יום שני, וכן על זה הדרך. עכשיו, למה באמת כתוב יהיה ערב ובוקר יום אחד? למה לא כתוב יהיה ערב ובוקר יום ראשון? אז המשך חוכמה כותב דבר נפלא מאוד. שהקדוש ברוך הוא ברא את הבריאה, כשהוא ברא את היום הראשון, היום הראשון היה בו אור גנוז, היה אור עליון. אבל אחר כך מה עשה גמרא אומרת בחגיגת דף י"ב? גנז את אותו האור לצדיקים לעתיד לבוא. יוצא שאותו האור שהאיר הוא היה רק ביום אחד. הוא לא המשיך ליום הראשון שאחריו, או ליום שני שאחריו. לכן אמר ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, ולא אמר ויהי ערב ויהי בוקר יום שני. זה כך מסביר האור שמח. אבל אפשר להסביר עוד דבר. אחד, זה מרמז על השתבח שמו על הקדוש ברוך הוא, אחד יחיד ומיוחד. איך אנחנו עכשיו משוררים? ויתנו לך הכתר מלוכה. אחרי כל העבודה של שבעת ימי חג הסוכות, בסוף מגיע שמחת תורה, ואנחנו משוררים ואומרים, ויתנו לך כתר מלוכה. כל העניין שלנו היה, בכל העבודה של הימים הקדושים האלה, כמו שגמרא בראש שנה בדף ט"ז אומרת, זה היה להמליך את הקדוש ברוך הוא עלינו. בורא עולם, אדון עולם, אשר מלך בטרם כל יציר נברא. הקדוש ברוך הוא מלך גם קודם שנברא העולם. אבל עיקר מלכות השם יתברך זה על הברואים שלו. וכאשר אנחנו מראים ומביעים את ההסכמה להיות עבדים של המלך, אז המעלה של הקדוש ברוך הוא היא מתגלית יותר בעולם. היא קיימת גם לפני, אבל היא מתגלית על הברואים כאשר הברואים מסכימים לקבל את מלכותו יתברך. המדרש
מביא כאן כמה דברים נפלאים, כאן במדרש רבה, אחד הדברים הנפלאים שהמדרש מביא, זה למה התורה בעצם פתחה באות ב', מה המיוחד באות הזאת? אז קודם כל צריך לזכור ולדעת שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אומר המדרש, הוא היה מביט בתורה ובורא את העולם. כך אומר המדרש אצלנו פה, וככה הזוהר מביא גם בפרשת תרומה בדף קוף סמך א', הסתכל באורייתא וברא עלמא. מה הפירוש שהקדוש ברוך הוא הסתכל על הבריאה, היה מביט בה, וככה היה בורא את העולם? מה פירוש הדבר הזה? הרי כשהקדוש ברוך הוא בורא את העולם, הוא צריך להסתכל על התורה, אלא העניין הוא כך, אומר המדרש, כאשר מלך בא לבנות בניין, בא לבנות ארמון, בא לבנות עיר, בא להקים שכונה חדשה, מה הוא עושה? הוא הולך ומסתכל איפה האדריכלים שלו. האדריכלים שבאים לבנות, וכי הם באים ישר ומתחילים להעמיד בניין? לא, יש להם תרשימים. בתרשימים שלהם הם מסתכלים ורואים איך בעצם, איפה להשים את הגזוזתרה, ואיפה להשים את העמודים, ואיפה להשים את היסודות, וכן על זה הדרך. חושבים על הפרטים הקטנים ביותר, מה שאנחנו באים, ונראה לנו למה כבר כמה עלה להביא טרקטור יומי, כמה עלה להביא כמה חול ומים ומלט, למה לוקחים מאיתנו כל כך הרבה כסף על הדירה? תדע לך שהרבה כסף מהדירה אתה משלם על היזם, אתה משלם לאדריכל, כל הדברים האלה, איזה, אלה שהם המוח של המחשב של כל הבניין, הוא בעצם מקבל את פה את כל הרווח. אומר המדרש, כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא הסתכל בתרשימים לבריאת העולם. והתרשימים לבריאת העולם, מה זה? זה היה התורה הקדושה. וזה מה שכתוב במדרש. לכן כתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. המדרש שואל, למה לא כתוב בראשית, למה כתוב בראשית ברא אלוהים? מה העניין שכתוב ככה? אומר המדרש, אלא השם קנני ראשית דרכו. על ידי שהתורה היא נקראת ראשית, מה עשה הקדוש ברוך הוא? ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. הרי שהתורה זה כלי האומנות ביד הקדוש ברוך הוא לברוא את העולם. אז כמו התבנית שעל פי האומן בונה את הבניין, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם על פי התורה. הדבר הזה הוא משמעותי ביותר בשבילנו, לכל אחד ואחד מאיתנו לחיים. שאם כל הבריאה כולה נבראתה על ידי התורה הקדושה, על ידי ההסתכלות באותיות התורה, ממילא אנחנו צריכים להבין שכל הדרך הישר, כל דרך הבריאה, זה מי שהולך לפי חוקי התורה. כאשר אדם הולך לפי חוקי התורה, אז הוא הולך, אז הבריאה מסתדרת איתו. אבל אם אדם חס ושלום הולך לא לפי חוקי התורה, אז למילא הבריאה היא פולטת אותו, כי הוא מתנגד למעשה הבריאה. מעשה הבריאה איך נעשה? על ידי התורה הקדושה. אם אדם לא הולך לפי התורה הקדושה, ממילא הוא מפספס, ואז הבריאה פולטת אותו. כמו שהספינה פולטת, כמו שענני כבוד פלטו, כמו שהזוהר כותב בפרשת פנחס דף רש נון וב, שהסוכה נקראת כמו תיבת נוח, מי שהיה צדיק נוח, התיבה שלו קלטה אותו, ככה גם כן במידה מסוימת, ארץ ישראל, ירושלים, כל הדברים האלה, זה בחינה שמי שזוכה, זוכה. מי שלא, יש לו, נעשה לו פליטה. ועל זה נספר לכם כמה סיפורים. מעשה אחד, קודם כל, זה מה שמביא הירושלמי. הירושלמי כותב במסכת פאה בפרק שמיני, הירושלמי כותב שכשרבי חגי, האמורה, באו אליו גבאי צדקה להיות גבאים, זה לא פשוט, יש לך קופת השכונה. אתה יודע מה זה קופת השכונה? איזה גבאים יראה השם צריכים להיות נאמנים על הקופה הזו? גם נאמנים לקבל את הכסף, נאמנים לשמור את זה, ונאמנים באמת למי לחלק, ומתי לחלק, וכמה לחלק, ולא רק לבני דודים ולמשפחולוגיה. כמה זה צריך יראת שמיים בשביל זה בקופת שכונה, וככה בכל קופה. אז המדרש, הירושלמי מספר שכשרבי חגי באו אליו גבאים להיות ממונים על הקופה של הצדקה, הוא היה נותן להם משהו. מה הוא נותן להם? ספר תורה. מה העניין שהוא נותן להם ספר תורה?
מה, ספר תורה מותר להשתמש איתו לשמירה? למה הוא נותן להם ספר תורה? אלא אומרים המפרשים שכל שררה שניתנת מתורה ניתנת. הוא רצה להראות להם, להגיד להם, תשמעו, כל מה שאתם עכשיו הולכים לתת צדקה, תראו בעצם שלא תבגדו בנותן התורה. מי שנתן את התורה בעצם זה דבר שהוא רוצה לראות שאתם משתמשים בכסף ביראת שמיים. כך מסביר בספר עין אליהו על הירושלמי. והוא אומר כך, שכאשר היו הפרנסים יושבים לדון בענייני העיר בווילנה, בזמן השח, רבנו שבתאי כהן, מעל הספתי כהן, הוא אומר, קודם כל, כשמתאספים באספה, קודם כל היו לומדים. אחרי שלומדים בדברי תורה, אז מתחילים לדבר על ענייני הנהגת העיר וענייני הציבור. למה? אומר העין אליהו, כי הם רצו שזכות התורה תבוא ותהיה, היא תהיה העיניים שלהם, היא תהיה המנהיג שלהם, ולא השכל שלהם, כי כשהשכל שלך מדבר, או כשהלב שלך מדבר, והשכל והלב שלנו עדיין לא משועבד לתורה, ומילא אנחנו לא נכוון לאמת. אבל כאשר קודם כל אדם לומד תורה, אז אחר כך יהיה לו יותר קל. וזה הפסוק אומר במשלי, לי העצה ותושייה. וכך הוא מסמיך על זה דברי רבי חיים וולוז'ין, בספר רוח חיים על מסכת אבות, שהוא כותב, שהוא קיבל מפי הגאון מווילנה, שכאשר אדם יש לו איזשהו ספק בחיים, וכמה ספקות לפעמים, הספקות, ההחלטות הן הרות גורל. לפעמים זה דברים פשוטים שהוא צריך לדעת אותם עכשיו. מה לעשות עכשיו? ללכת לפה, ללכת לשם. איפה לעשות את העסקה? וכן על זה הדרך, אם זה בעניינים גשמיים, או בשאר דברים. אדם לא יודע מה לעשות. לא תמיד הרב שלו צמוד לידו, וגם לא תמיד הרב שלו אומר לו שהוא יודע מה לענות. אומר רבי חיים מוולוז'ין, קיבלתי מפי הגר"א, שילמד האדם איזשהו זמן תורה, נגיד ילמד שעתיים, שלוש, ילמד. הוא אומר, ואחרי שילמד כל כולו לשם שמיים, הוא אומר, המחשבה הראשונה שיבוא לו בעניין ההוא, זה ידע שזה היה רצון השם. זה נקרא שהתורה נתנה לו את העצה. התורה נותנת לאדם עצה. הרב הקדוש מקוזמיר אומר שלכן אדם שלומד תורה הוא נקרא בן תורה. הוא לא נקרא בעל תורה. מה ההבדל בין בן תורה לבין בעל תורה? הגמרא אומרת לדוגמה בברכות בסוף פרק ראשון, דף י"ב עמוד א', הגמרא אומרת שמה, אמר לו חכם לחברו, אמר לו, בר אריה, בן אוריין, בן תורה, תא ואם הלך, בוא ואני אגיד לך, הנמי למעל יתא, אותם דברים טובים שאבא שלך היה אומר בבית המדרש. רואים את זה בכמה מקומות, שאדם קרא לחברו, התלמיד חכם, קרא לו בן תורה. למה התלמיד חכם שלומד תורה הוא נקרא בן תורה? למה זה נקרא בן תורה? אומר הרב הקדוש מקוזמיר, אדם שלומד תורה הוא נקרא בן תורה. למה? כי כשבן זקוק לאיזה משהו, לאיפה הוא הולך? לאבא שלו. הוא אומר, לכן אדם שלומד, אדם שדבוק בתורה ורוצה לדעת מה לעשות, איך הוא ידע מה לעשות? הוא יבוא להתייעץ עם התורה. כי בתורה הקדושה יש את כל הפתרונות לכל השאלות. בעצם זה גמרא מפורשת, אם נרצה, גמרא בתענית, דף ט' עמוד א', גמרא אומרת שמה, לקמידי דלה רמיזה באורייתא. בהקדמה לקובץ איגרות של רבי חנן וסרמן, הוא מביא שם, בחלק א', שהוא שמע מרבנו החפץ חיים, שהחפץ חיים אמר, שאין שאלה בעולם, אם זה בענייני ההלכה, אם זה בענייני הנהגה, אם זה בענייני שכנים, בכל שאלה בעולם שיש לך, לעשות את העסקה, לא לעשות את העסקה, הכל דבר, הכל כתוב בתורה. אלא מה? צריך שנזכה שיהיה לנו עיניים לראות מה הכוונה שבתורה. הרבה לוקחים את ספר התהילים ופותחים. בום, נו, מה יצא לי? האם ללכת או לא ללכת, תמיד? אנחנו לא יודעים, לא היה ככה, הוא אותו בן אדם שחזר בתשובה לפני כ-20, בערך 20 שנה, היה שם בקיבוצים, והרב יורם אברג'ל, זכרונו לברכה, הנה עוד מעט יום היורצייט שלו, הגיע אליו בחלום בליל שמחת תורה, אמר לו, אני מצווה עליך עכשיו לצאת, היה אחד בלילה, יהודי שומר תורה ומצוות, ירא שמיים, בא אליו הרב יורם אברג'ל, אומר לו, תצא הרגע, הוא אומר, מה עכשיו, זה חלומות שווה דבר, הוא מה עכשיו, איך אני אצא, איך אני אחלל שבת,
אמר עוד הפעם, בא אליו הרב יורם פעם השלישית, אומר לו, אדוני, הרי כשאתה לפני 20 שנה שאלת אותי אם לעבור דירה, אמרת לך, אל תעבור משם, למה? כי כשאתה שם, אתה מקדש את כל השכונה, הקיבוץ צריך אותך, כולם צריכים את העירת שמיים שלך, ההופעה החיצונית שלך, הדרך ארץ שלך, הוא מקדש את הכל. אז מלא עכשיו, אני מהשמיים, יש לי את הרשות לבוא ולהציל אותך, כי אני אחראי על החיים שלך. אומר לו, אני מבקש ממך, הרגע לקום ולעזוב. הוא בא לאשתו, אומר לה, תראי, נכון, חלומות, חלומות, אבל הרב שלי לא בא אליי הרבה שנים כבר. אם הוא בא אליי, זה רציני. אני לא מבין, לא שואל שאלות על הרב. הרב אמר לקום, אני עולה על האוטו. אדם, בן תורה, ירא שמיים, עולה על הרכב, בליל שבת, שמחת תורה, השנה שעברה, תשפ"ד, באחד וחצי בלילה, הוא ואשתו והילדים, האם הסיר חמין שלהם, איפה הם הולכים? הולכים לבית של ההורים שלו, נוסעים לעיר אחרת. הוא בא בלילה, 3:00 לפנות בוקר, דופק בדלת, מה, איך באת, מה קרה? אני לא יודע, אבל הרב שלי אמר לי לנסוע בשבת, באתי בשבת. אני לא שואל שאלות על הרב. הוא הגיע, וכמובן, כולם יודעים מה קרה ב-6:29, 6:30, כולם יודעים כבר מה קרה, איך הוא ניצל. אחר כך, הרב זילברשטיין שיהיה בריא, דן, האם הוא נהג נכון על פי ההלכה, על פי החלום? לא נהג נכון על פי ההלכה, אבל כולנו יודעים, כולנו יודעים שמה? שהוא עשה מעשה מצווה. לא, השאלה אם באמת קורא לאדם, עכשיו בא אליו בחלום. באים ואומרים לו, אדוני קום. מה נפקמינה בכל זה? נפקמינה אפילו אותו אדם שבא אליו הרב יורם אברג'ל בחלום והוא ניצל. זה שאלה עצומה. האם באמת אותו אדם צריך כפרה על עוון חילול שבת? כי באותו שנייה, הוא לא ידע, אותו שנייה, הוא לא רחפה עליו סכנה בידיעה. אז השאלה אם הוא צריך על זה כפרה, לא ניכנס לזה, נתתי על זה שיעור שנה שעברה. על כל פנים, נחזור לעניין שלנו, שהאדם שהוא עוסק בתורה, הוא יכול לפתור את כל השאלות. וככה מסופר על הגאון החבות יאיר, רבן יאיר בחרך, היה לו שאלה, הוא כתב שוט עצום, לאורך ולרוחב, בארבעת חיקי שולחן ערוך, הוא לא ידע איך לקרוא לספר. והנה, הגיעה קריאת התורה, איפה מעלים אותו? הרי לא כמו מוכרים, היו מעלים, הוא היה לראשון, הוא היה לשני, שלישי, כל אחד, מעלים אותו בפסוק, ויקרא אותם על שמו את הבשן, חבות יאיר עד היום הזה, אמר הגאון רבי יאיר בחרך, אני השם שלי יאיר, סבתא שלי גידלה אותי כמו בן, קראו לה חווה, אז אני מבין שמה מרמזת לי התורה, שאיך אני צריך לקרוא לשם? חבות יאיר, ככה חתם סופר מספר את הסיפור הזה בהקדמה לשוט יורה דעה בפיתוחי חותם, בהקדמה שלו הוא מספר את המעשה הזה. אותו דבר מביא מרן החתם סופר את מה שכתוב בהגאות מימוניות בלכות שחיטה עותמה, הביא את זה מרן הבית יוסף ביורה דעה בסימן פבט, על אחד הקדמונים מרבותינו הראשונים, הרי שכאשר היה לומד את הלכות סימנים של עופות, היה עוף נדיר, וקראו לו העוף הזה קורן, ולא היה מצוי, והוא לא ידע בדיוק מה הסימנים שלו, והוא היה לומד, ולא יודע את הסימנים שלו, ואיך שהתחיל ללמוד, פתאום העוף הזה, שבכלל לא היה מצוי בערי אירופה, הגיע אליו מקוסטריקה, תמיד, נסע מדינות, ארצות, בא וישב בבית, על השולחן של הרב, בשביל שהרב יבוא ויביט בסימנים של העופות, כך היה הגאון, רבי חיים קנייבסקי, עם הלכות חגבים שלו, שלמד, הגיע חגב, ישב לו בשולחן, בשביל שהוא יבין בדיוק איך ההלכה. כשהוא סיים להבין את ההלכה הטוב, וכתב בקונטרס שלו של החגבים, קרני חגבים, אז החגב יכל לברוח וללכת. זה מראה שאדם דבוק בתורה. כשאדם דבוק בתורה, יונים יבואו לו, נמרים יבואו לו, עריות יבואו, הכל יבואו לו. כי השליטה היא, שהאדם הוא שולט בבריאה, האדם שולט על בעלי חיים, זה כתוב בפסוק, אצלנו בפרשה כתוב, וירדו בדגת הים, אם זכה וירדו מלשון רדיה, הוא השולט, הוא הרודן על הבריאה, אם לא זכה אומר המדרש, אז במקום וירדו מלשון רדיה, וירדו, הם רודים בך, הם שולטים עליך בעלי חיים, תקף נראה פשט יפה מאוד של המערל בדבר הזה. אבל בכל זאת, בכל אופן רואים פה מה שכותב רבי חיים וולוז'ין, תראו מה הוא כותב. על מסכת אבות, פרק ו' משנה י'. כל ספק שנולד לאדם איך יתנהג, ימצא הכל בתורה.
ואם על פי הינהוג, לא ייקשל. אומר רבי חיים וולוז'ין, זה מה שכתוב במשנה, בפסוק. נר לרגלי דבריך ואור לנתיבתי. נר לרגלי דבריך, בכל צעד וצעד, הייתי אוחז התורה לנר, לראות את הדרך אשר אלך בה. גם הבעל שם טוב, וכך מביא רבן צבי אלימלך מדינו בבני שכר, על מאמרי חודש סיוון, מאמר החמישי, אומר שם גם כן, שקיבלנו משם הבעל שם טוב הקדוש, שאדם יש לו איזשהו ספק, יש לו איזו שאלה, הוא לא יודע מה לעשות, אם ביקשת ליטול עצה מן התורה, הבן נותן. איך? על ידי מה למדתי היום? מה למדתי היום? וואי, הנה, היום למדתי סוגיה כך וכך. עכשיו אני אבין איך לפתור את השאלה שהיה לי בעניין ההוא. האישה שאלה, הילד שאל, מישהו שאל אותי, או אני בעצמי, יש לי איזשהו ספק, על ידי לימוד התורה שאני לומד באותו היום, אני יכול לפתור את השאלות שיש לי בחיים. וזה מה שכתוב, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. היה מעשה בזמן הגאון המהרש"א מברזן, היו אנשים שהיה איזה אדם עשיר גדול ששכר פועלים שיעבדו לו באדמה, היה לו מלא אחוזות של אדמה. ואותם בזמנם, לא כמו היום, אנחנו כל בוקר וכל ערב, ואם היה פה הוא הדוקטור היום לא הגיע, בדרך כלל הוא יושב שם, אז גם היה אומר לנו בצהריים לצחצח שיניים. ואם תלכו לצרפת, תדעו, בצרפת כל סעודה, איך שהם אוכלים, לא משנה מה, פיצה או בגלה, או סתם איזה ביסלי או מאכל, ישר, יש לו בכיס, מצחצח שיניים עם איזה קטן, ישר ככה, בהפסקה, במקום לשחק הילדים, קודם כל הולכים לצחצח שיניים, ככה זה בצרפת. בכל אופן, בזמנם, קודם 150-200 שנה, רק העשירים במפונקים ככה היו עושים. לא כולם מצחצחי שיניים. גם לא היו אוכלים את כל הרעל הזה עם כל הצבע המאכל, וגם לא היה את כל זה. באו פעם אחת, לפני הגאון המהרש"א מברזן, בשאלה מאוד מעניינת. בא אדם אחד, אומר לו, כבוד הרב, אני שכרתי פועלים. אני רוצה לפטר אותם. אבל מה הטענה שלך? אומר הרב, הם אנשים מפונקים. הם מפונקים? מה הם אוכלים בצהריים שמפונקים? לא הרב, הם מצחצחים שיניים, אני רואה אותם בעבודה, אני רואה אותם שהם מצחצחים שיניים, ולוקחים את הכסמין ושן שן. מה זה הפינוק הזה? זה רק עשירים. אמר המהרש"א מברזן, על פי ההלכה, אתה יכול לפטר אותו. כל העולם תמה. על מה המהרש"א שמח? מה, אדם מצחצח שיניים, אתה מפטר אותו מהעבודה? אמר להם, זו גמרא מפורשת, מסרת שבת דף נון דלת, הגמרא אומרת שמה, שכאשר אדם מפונק, הוא לא עובד טוב. תמיד, הכל כתוב בגמרא. יום אחד בא איזו אישה אחת לגאון מרוגוצ'ובר, הגאון מרוגוצ'וב, אמרה לו, רבי, אני לא יודע כבר לעשות. כל השבוע, הילד שלי אוכל מה זה יפה. מגיע השבת, צרחות אימים, הוא לא מסכים לנק. מה אני עושה? אמר לה הגאון מרוגוצ'וב, וירושלמי מפורש. מה האישה תבין מה כתוב בירושלמי? גם לא אמר איפה הירושלמי. הלכה אותה אישה מסכנה, הלכה לגאון האור שמח, גאון מדווינסק, הרי הם היו באותו עיר. בא לפני האור שמח, אמרה לו כבוד הרב, כך וכך העניין, מה רוצה הגאון מרוגוצ'וב? זה ירושלמי מפורש. אמרו, הוא צודק, תוסות במסכת בבא קמא בדף ל"ז, מביאים את הירושלמי שכותב לגבי שור מועד, שבשבתות יש כזה דבר, יש מושג ששור מועד לשבתות, הוא לא מועד לימות החול. יש דברים, הוא נוגח אך ורק ביום שבת, ביום חול הוא לא נוגח. למה? מה מיוחד ביום חול שהוא לא נוגח? אלא יום חול זה אותם בגדים. אבל בשבת אדם לובש בגדים אחרים. אז היות והוא לא מכיר אותו, לכן הוא נוגח. אומר לה הגאון האור שמח, בא הרב הצפנת פענח, המרוגוצ'וב להגיד לך, שכשאת מתלבשת בשבת, בזמן שאת מניקה את הילד, תלבשי את הבגדים שאת לובשת לו במות החול, את אותו חלוק שאת רגילה להניק אותו כל השבוע, תניקי אותו גם בשבת. אם תניקי אותו באותו לבוש, אז ממילא תראי שהילד ינק. ואכן כך היה, וככה עשה, ואכן ינק הילד כמו שצריך. אז נפקא מינה בהלכה הדבר הזה, שאם מותר לאדם, הרי כתוב שלא יהיה מלבושך של שבת,
כלמבושך של חול. וכי בתום מעשו את הלכם צוות דבר, דבר. כך גמרא דורשת בשבת קופת ג' עמוד א'. בא הגאון מרוגוצ'וב להגיד לנו, אם הילד שלך באמת צריך לנוק, והוא לא יונק בצורה אחרת, הוא נקיר רק את הבגדים של ימות החול, אז מילא אתה צריך, גם בכזה אופן, יהיה מותר לך לבוא ולתת לו. תראו כמה עצה, כמה כל כך הרבה דוגמאות כאלה עוד יש, בדברי רבותינו, איך שחכמים מוצאים את כל הפתרונות איפה? בתוך הפסוקים של התורה. עכשיו, מה ששאלנו, למה בעצם על הפסוק וירדו בדגת הים, נכון, אמרנו שאם זכו, אז וירדו מלשון רדיעה, שהאדם יזכה לרדות בהם, לרדות על הבעלי חיים. האם לא זכו? אז השם ישמור, הבעלי חיים, הם שולטים על האדם. למה בעצם זה בצורה הזו? למה אם זכו או לא זכו? מה העניין בדבר הזה? אלא המהר"ל מסביר דבר עצום מאוד. המהר"ל הזה מובא בכמה מקומות, גם בספרו נצח ישראל, גם בספר שלו בתפארת ישראל, וגם בחידושיו על הש"ס. הוא אומר דבר נפלא מאוד. אמר רבי חנינא, אם זכה ירדו, ואם לאו ירדו. אם אדם עושה את רצון השם, אז הוא שולט, הוא מושל על הבעלי חיים. אם הוא לא עושה את רצון השם, אז ירדו בפניהם, הבעלי חיים ימשלו בהם. הוא אומר, זה הפירוש בעצם, בצלמנו כדמותנו. אם אדם נשאר עליו הצלם אלוהים, והוא לא חטא, אז ירדו, הוא ישלוט על הבעלי חיים. אבל אם את שאינו בצלמנו כדמותנו, אז ירדו, בעלי החיים ישלטו בו. אז המהר"ל מסביר דבר נפלא מאוד. המהר"ל אומר, הרי יש לנו בכל דבר, יש חומר ויש צורה. הרי איך אני בונה את הכיסא? מהחומר. יש חומר, לוקח גרשים, לוקח עצים, ואז מה אני עושה? אני בונה את הכיסא עד שנהיה פה כיסא שלם. עכשיו, אם אני לוקח את הכיסא לעומת, את הצורה לעומת החומר, מה החומר שווה? החומר כמעט לא שווה שום דבר. מה אני אעשה עם שני קרשים שבורים? מצד שני, אם אני לוקח את החומר מול הצורה, כשהצורה נשברה, היא בכלל לא שווה, כי כיסא שבור, אני לא יכול לעשות לו שום דבר. אבל החומר, שהוא עדיין, נכון, הוא לא שלם, נכון, הוא קרשים, נכון, הוא עדיין, אבל עדיין אני יכול לבנות איתו משהו. אומר המהר"ל, היחס בין מדרגת האדם למדרגת בעלי החיים זה כאין היחס של הצורה לחומר. מצד אחד, המדרגה של הצורה היא גבוהה בהרבה יותר מהמדרגה של החומר. למה? של החומר עצמו, בלי צורה שנעשית ממנו, אי אפשר, אין לך מה להשתמש איתו. אבל מצד שני, למדרגה העליונה של הצורה יש גם חיסרון. למה? כי מה אמרנו? כשהיא לא עשויה בשלמות, אתה לא יכול לשבת על הכיסא. אומר הגאון, אומר המהר"ל מפראג בספר נצח ישראל פרק י"ד, אומר בדיוק אותו דבר זה יחס בין אדם שהוא הולך בדרך השם לבין אדם שלא הולך בדרך השם. אדם שהוא בצלמנו כדמותנו, אז הוא נהפך להיות כמו הכיסא. הכיסא הוא שלם, אתה יכול לשבת עליו, אתה יכול ליהנות ממנו, אתה יכול להשתמש בו כעוגן, להיות בו כמו כצורך. הוא אומר, כשהאדם הרי הוא נברא, בצלם אלוהים ברא את האדם, האדם הוא נברא במדרגה העליונה, אז יש לנו מטרה, יש לנו שליחות, כאשר אדם ממלא את הייעוד שלו ואת התפקיד שלו, הוא שולט בעצם על הבריאה. זה נקרא בעצם מה שגמרא במועד קטן ט"ז, צדיק מושל ביראת אלוקים. אומר, אבל אם חס ושלום האדם לא הולך בדרך השם, אז נמשל כבהמות נדמו, בעלי חיים שולטים עליו, וזה גמרא, וזה הוא מסביר את הגמרא בכתובות סמ"ו, על רבי יוחנן בן זכאי, שראה את ביתו של נקדימון בן גוריון, שהולכת שמה ומלקטת צעורים במגללים של בהמה. אז הוא אמר, אשריכם ישראל, בזמן שאתם עושים רצונו של מקום, אין שום אומה יכולה לשלוט בכם. ואשריכם ישראל, בזמן שאין אתם עושים רצונו של מקום, שמרחם, שמוסרן ביד אומה שפלה, ולא ביד אומה שפלה בלבד, אלא ביד בהמתן של אומה שפלה. הוא מסביר את זה שם בעריכות, והמילה שלו זה, שכשיהודי יורד למטה, אז אומות העולם, לא רק הם שולטים עליהם, אלא גם הבהמות של אומות העולם, חס ושלום, יכולים לשלוט. אבל כאשר עם ישראל רוצה להיות עליון, עליון על כל האומות, מה העצה לזה? ללכת בדרך השם, ללכת בדרך של בראשית ברא אלוהים, בחוכמתה ברא עלמא, כמו שכתוב בתרגום ירושלמי. השם מזכה אותנו שעכשיו אנחנו נכנסים לשנה חדשה, לתקופה חדשה, לזמן חורף חדש, שבעזרת השם אנחנו נזכה לנצל את הזמן כראוי,
ויהיה לנו בעזרת השם זמן חורף מוצלח, שנלמד את התורה עכשיו מחדש, נבוא לחבר את הלב, את הלב שלנו לתורה, לעיני כל ישראל, בראשית ברא אלוהים. העיניים זה העיקר, העיניים והלב, שיש לאדם, אומר ירושלמי בברכות דפתת, אם אדם אמר הקדוש ברוך הוא, נתת בני, אם אתה נותן לי את הלב, את העיניים שלך, הכל מסור בידך. השם מזכה אותנו, נזכה בעזרת השם, בגאולה שלמה, כלב בניין בית מקדשנו, תפארתנו, במהרה, בימינו, אמן ואמן.